מיסיונרים טוענים טענה החוזרת על עצמה אין ספור פעמים ברשתות החברתיות, במאמרי אינטרנט וביוטיוב. לאתרים האלה יש עשרות ואפילו מאות מיליוני צפיות. הטענה היא שמתישהו היהודים קראו את ישעיהו נ"ג בבתי כנסת כחלק ממעגל ההפטרות, קטעים מדברי הנביאים שאנחנו קוראים בבית הכנסת אחרי קריאת התורה בשבתות, בחגים ובימי צום. אלא שהרבנים פסלו את הפרק משום שהוא מתאר את ישו הנוצרי. באחוז לא מבוטל של האתרים, בחלקם כאלה המתיימרים להיות סמכותיים, מוצג מקור יהודי כביכול, המגבה את הטענה המרושעת, ומייחסים טענה זו לאיש בשם רפאל לוי, היסטוריון יהודי מהמאה ה-17. בוואן גוד כבר עשינו כמה סרטונים המוכיחים בצורה חד משמעית שישעיהו נ"ג מדבר על עם ישראל, ושהנוצרים הוציאו את ישעיהו נ"ג מהקשרו, שינו מילים ופשוט לא הבינו ולא מבינים את דברי הנביא כהרגלם. כשנוצרי מכל סוג שהוא טוען טענה, חובתנו לבדוק אותה, שכן פעם אחר פעם אנחנו מגלים זיופים ואי דיוקים בטענותיהם. דוגמה לכך היא הרשימה המפורסמת של רבנים שכביכול קיבלו את ישו. שם מצאנו שלא מעט מהאנשים ברשימה המפוקפקת הזו כלל לא היו קיימים. לכן, הדבר הראשון שעלינו לעשות הוא לבדוק את זהותו של אותו רפאל לוי מהמאה ה-17. מצאנו 3 כאלה. רפאל לוי הראשון שמצאנו היה מהעיר מצ בצרפת. רפאל הוא עלה למוקד לאחר שהואשם ברצח ילד נוצרי, עלילת דם נוצרית סטנדרטית בימים ההם. אין שום אינדיקציה לכך שרפאל לוי הצרפתי היה גרמני, ואין שום אינדיקציה לכך שהאיש המסכן שנרצח בידי אוהבי ישו היה היסטוריון. רפאל לוי השני מהמאה ה-17 שהצלחנו לזהות הוא יליד קושטא, הידוע בימינו כאיסטנבול שבטורקיה. הוא התנצר ושינה את שמו ללואי דה בזאנס, הפך לכומר והתיישב בפריז בירת צרפת. הוא נפטר בשנת 1722 לאחר 20 שנות אי שפיות. אין שום אינדיקציה לכך שרפאל לוי, כוונתוי לואי דה בזאנס, מקושטא ומפריז, היה היסטוריון גרמני. אם האיש הזה הוא אכן המקור של המיסיונרים, אז זהו מקור מזוהם, כי בתור יהודי שהתנצר, ואדם לא שפוי, יש לו את כל הסיבות להכפיש את אמונתו הקודמת. רפאל לוי האחרון מהמאה ה-17 שמצאנו היה מתמטיקאי ואסטרונום יהודי מגרמניה. בדקנו עם פרופסורים יודעי דבר אודות אמירות דתיות של האיש, והעלינו חרס בידינו. בדקנו בארכיון קטלוג וירטואלי של קרלסרו, ובדקנו אם ישנם פרופסורים המכירים את כתביו של האיש. לא מצאנו אף לא אחד ששמע על אמירה כלשהי מהאיש על ישעיהו נ"ג. הייתכן שלמיסיונרים יש מידע שאין לקטלוג האקדמי הגרמני, ואותם הפרופסורים יודעי דבר שאיתם דיברנו? חבל שהמיסיונרים אינם מביאים מקורות או אסמכתאות להצהרה אודות דברי רפאל לוי מהמאה ה-17. כשנראה אסמכתאות רציניות, נתייחס אליהן בכובד ראש. בינתיים נראה שכרגיל מדובר בעוד שקר נוצרי מתוך שורה ארוכה של כאלה.